תודה לשלום לחבר הכנסת אמיר פרץ. אני יכול לומר לך שבכל מה שקשור לבעלות המשנה של ועדת חוץ וביטחון, מה שצריך לציין ולהדגיש, כל הגורמים במדינת ישראל לאורך כל השנים יודעים שוועדות המשנה האלה הן ועדות שלא דולף מהן דבר, ואני חושב שאנחנו מקבלים בהחלט אינפורמציה כרשות המפקחת, כמי שצריכים לקבל את כל החומר הנדרש, במידה הראויה. אני לא חושב שיש פה עניין של הסתרת מידע, יש פה בהחלט תהליך של קבלת החלטות, שבסופו של דבר, על בסיס אינפורמציה דומה, מי שיכול לקבל החלטה לבצע פעולה כזאת, ומי שיכול לקבל החלטה הפוכה לחלוטין,